מתאר לעצמי שאתם, יש לכם איזה קשר ל-C, מתעסקים פרויקט עם C, בגלל זה אתם פה, סתם כדי כללי? אוקיי. לך? משהו עם C? אני כותב כאן ב-C, סיפור ספאס. אוקיי. אז אני הולך לדבר על מודול שאנחנו משתמשים בעבודה, convert binary C. מה שכתוב ב-readme של המודול הנחמד הזה, ציטטתי חלק ממה שכתוב, וה-binary data conversion using C types, אנחנו יותר משתמשים יותר בחלק של ה-headers parser, אז בגלל זה כתבתי אותו ראשון. הכוונה, המודול הזה משמש לזה שאתם, יש לכם header file של C או C++ עד רמה מסוימת, כי מי שלא יודע C++ הוא מבוסס על C, ואפשר לתשאל אותו על מה כתוב בקובץ, הוא עושה את הפרסינג ואחרי זה אפשר לתשאל אותו על דברים מאוד מורכבים, ואפשר להשתמש בו גם להמרה בינארית, שזה אנחנו נראה בהמשך. אוקיי. המודול הזה, convert binary C, זה מודול שיש בו הרבה מתודות, אנחנו נראה חלק לא קטן מהם בהמשך. אני אגיד על קצה המזלג, מי שרוצה תמיד יכול להוריד אותו. הוא יכול לקבל או קוד ממש שאתם נותנים לו בתוך הטקסט, string, או שאתם נותנים לו שם של קובץ, header file, והוא הולך ועושה לו include. הוא מכיל C preprocessor, זאת אומרת, כל המקרואים שיש, אתם יכולים לבוא ולבקש, הוא יפתח לכם. זה דבר שחבל, אני לא מצאתי בפרל מודול אחר שעושה את זה טוב, זה חבל כי בסך הכל זה טקסט פרוססינג, הייתי מצפה שפרל יעשה את זה טוב. פרסר להגדרות של טייפים, והחלק הבינארי של הסיפור, אני אסתיר אותו, החלק הבינארי של הסיפור זה המתודות פק ואנפק, שהם פיקטים בפרל, אבל יש לנו את המתודות של המודול הזה, של פק ואנפק, שהם, תכף נראה דוגמה של פק ואנפק, הסינטקס שלהם הרבה יותר פשוט, כיוון שהם באים ואתם אומרים, הנה כך, הנה ההגדרה של הטייפ הבינארי, הנה ההגדרה שלו ב-C, אני לא צריך לכתוב בעצמי כל מיני סינטקס מוזר כזה של פק ואנפק, מי שמכיר, מי שלא תכף יראה, ואתם תראו את היתרונות בהמשך. אז זה שני החלקים הגדולים של המודול הזה, זה הפרסינג עם הפרוססור שהוא סוג של פרסינג, והפק ואנפק שזה המרה בינארי. שאלות אפשר באמצע חופשי. רק בהצבעה כי יש הרבה מכם. אוקיי, סתם דוגמה, נגיד שיש לי Struct Foo ו-C, היכרות מינימלית ב-C יש לכם. מוגדר לי פה מערך של שלושה קרקטרים, unsigned short ואיזשהו int, ואני רוצה בפרל לבוא ולעשות לו פק, להפוך אותו לייצוג בינארי, אחר כך לכתוב אותו לקובץ, להעביר אותו על הרשת, מה שאני לא רוצה. אז התחלתי פה את המערך, את ה-unsigned short ואת ה-int, ואחר כך אני עושה לו המרה. אני צריך להגיד לפק איך לעשות את ההמרה הזאת, ואז אני אומר לו, זה שלושה קרקטרים, וזה unsigned short אמרנו, וזה int. ואז אני נותן לו את הפרמטרים. מי שמכיר כמו הבעיות שיש ב-C, עם ה-sprintf, וזה שיש, צריך תמיד להתאים, שהפורמט הזה יתאים למה שאתם קודם שם, ואחר כך נזכרתם ששכחתם איזה מישהו באמצע, אתם מוסיפים אותו פה, ושכחתם אותו פה, או הפוך. כל הבעיות האלה הרגילות. מעבר לזה, איזה חסרונות יש לנו בצורת עבודה הזאת? זה יכול להיות סטרקט מסובך, זה כבר לא חברי הפק הזה. נכון. אגב, בפק אפשר להכניס רווחים? אני חושב שכן. אני לא משתמש בפק הרגיל, אבל אני חושב שכן. קודם כל יש לנו פה שני סורסים בעצם. יש לי את הקוד C שממנו, שעליו אני מסתכל וממנו אני רוצה לקחת עכשיו להבין ממנו איך לבנות את הבינארי, ויש לי את הקוד פרל. ראינו את זה באמת בפק, ראינו את זה די ביח ייצוג של זה. יש לי, לא ראינו את הייצוג. היה לנו את הסטרינג של הפק, ויש לי את הסטרקט של ה-C, זה שני דברים שונים. יש לי קוד C, ואצלי בסקריפט פרל אני כותב לו משהו מסוים, מישהו הלך ועדכן את הקוד C, אין לי שום מושג על זה, ואני אקבל ייצוג בינארי ש... שונה לחלוטין, והתעסקות עם בינארי כמו שאתם יודעים, זה לא סימפטי כל כך. כמו שאמרת, ברגע שיש לי structure גדול, מורכב,
וכמו שאצלנו, האמת, לא הדברתי בדיוק, אני אצלם לך תכף. אם יש לי structure של structure'ים, והוא בעצם, וכל טייפ בפנים הוא מערך, והמערך של structure'ים, זה מתחיל להיות משהו מאוד מאוד מורכב, לך תמצא בדיוק איך להגדיר לפק את הדרך. יש נושא של alignment, וזה אף אחד לא יזכיר מקודם, תסתכלו, יש לנו שם מערך של שלושה קרקטרים, בדרך כלל, לא תמיד אבל בדרך כלל, המחשב ירצה להגן לנו את זה לקבוצות של 4, אז הוא ישים לנו פה עוד איזשהו קרקטר אחד, כדי שזה יישב לו יפה בקבוצות של 4, ו... זה מאוד תלוי בקומפייל. נכון, אמרתי בדרך כלל. באמת כל קומפיילר עם המשחקים שלו, ואני צריך לכתוב קוד, אני בפרל, אני רוצה לכתוב קוד, לא אכפת לי זה קומפיילר, אני עובד שם ב-C, ואני לא יודע מפה, ואם אני אתחיל לכתוב לו פה כן את כל הדברים של ה-alignment, אז הקוד שוב לא יהיה ברור, יזיזו לי את המשתנה משם לפה, ישנה לי את כל ה-alignment, מאוד עושים פעד. אז אני אעשה הפסקה קטנה, ואני אסביר מה שהייתי צריך להסביר אולי מההתחלה, מאיפה אני הגעתי לטפל בזה. שקף הזה בהמשך, אבל אני אגיד את זה עכשיו. אני עובד ב-ECI, יש לנו מוצר של ניהול רשת, של תקשורת, של מוצרים של ECI. אנחנו מקבלים header files של C, embedded כותבים ב-C, אנחנו מקבלים header file C, אנחנו פרויקט שעובד ב-C++ ועכשיו ב-Java, ואנחנו צריכים להבין מזה את הפרוטוקול, איך אנחנו עובדים מולם, איך המבנים, או מה שנקרא בשפה שלהם, information model. היינו צריכים, לטובת כל מיני פיצ'רים מורכבים, לא סתם לכתוב קוד C או C++ או Java שעובד מול המבנים האלה, אלא צריך לעשות שם עבודת פרסינג או עיבוד יותר רציני. דוגמה, מקודם מאיר דיבר פה על במה זאת, על Little Endian, Big Endian, אז אנחנו עבדנו על מחשבי... מחשבים של Sun, Spark, שהם Big Endian, עברנו ל-X86, זה Little Endian. Embedded נשארו אותו דבר, הם שולחים לנו את אותו בינארי. עכשיו אני צריך לדעת מה להמיר. אם סתם ניקח את הדוגמה הקודמת שהייתה, לא תכננתי אבל דוגמה טובה, אם זה מה שהם שולחים לי, אני צריך לדעת להפוך את ה-unsigned short ואת ה-int, לדעת להפוך אותם, את המערך של קרקטרים לא להפוך, שהופכים ב-Endian. בשביל זה אני צריך לדעת, ושוב, אצלנו זה קבצי header files, זה אלפי שורות, עם structure של structure, עם type defים, ה-structure הוא בעצמו מכיל מערך של טייפים שהם בעצמם structure, ולך תבין כל דבר מה להמיר, מה לא, ואתה לא רוצה שזה ידני, ואתה רוצה שברגע שאתה מקבל קבצים חדשים מהם, ואתה עושה build, שהכל יעבוד. לטובת זה, זה הפעם הראשונה שהשתמשנו בצורה רצינית במודול, השתמשנו, תכף נראה את הפרסינג שלו, ואני יכול לבוא ולתשאל ולהגיד לו, תן לי את כל הסטרקצ'רים, ואחר כך תן לי תפו, תעבור member-member, אני אשאל אותך מה, אם זה character אני לא נוגע בו, אם זה unsigned short אני ניגע בו, אם זה int, אם זה long end, לא, כל אחד מה שצריך. והמקרה השני שהוא די טרי, זה אפילו גרסה שעוד לא יצא לי לקוח, זה backward compatibility. אנחנו יכולים לעבוד עם שתי גרסאות שונות של embedded, קרו שינויים, לדוגמה, בגרסה החדשה מוסיפו בסטרקצ'ר פה עוד איזשהו אינט באמצע, ואני צריך לדעת לבוא ואצלנו הייצוג בדאטאבייס הוא ייצוג של הסופרסט, כולל את כל השינויים שלהם, עכשיו קיבלתי מהם משהו שלא מכיל איזשהו שדה באמצע, אני צריך לדעת את כל השינויים בין הגרסאות ולדעת למלא את הערכים באמצע. זה המקרים הכי כבדים שהשתמשנו במוד. אז הנה שימוש, התחלה של שימוש טיפוסי אצלנו, אז use, ואחר כך אני אומר, עושה לו new, אפשר לתת לו, יש לו מתודה של config או configure, אפשר לתת לו hash של הקונפיגורציה פה בפנים, ואחר כך אני אומר לו parse file, נותן לו שם של header file של C, הוא יודע לעשות אם משם יש עוד including לעוד header files, הוא יודע. משם הוא עובד לבד, אחרי השורה הזאת אני יכול להתחיל לתשאל אותו על מה יש לו, איזה טייפים הוא ראה, מה הטייפ הזה, תפריר דוגמאות. אני יכול גם, יש מתודה מקבילה, במקום parse file יש parse, אמרתי, ואפשר לתת לו כבר את הטקסט בפנים. דוגמה, יכול לקחת את ה-struct full, לתת לו את זה בparse בתור string ואז לתשאל.
הנה דוגמה של פק, עכשיו בתור מתודה של ה-convert binary C. אני לוקח את הדאטה, איזשהו הש, ממלא אותו עם הערכים כמו מקודם, ועכשיו כשאני אומר לו פק, ואני אומר לו קח extract foo, והוא ראה בעדר פי, עשיתי לו פר, פורת ה-struct foo, יודע מה המבנה של struct foo, והוא ידע לכתוב את מה שהיה כתוב פה מקודם בפק, C3, S, I, כל הדברים האלה. איזה שינוי שאני לא אעשה בהדר פי, ברגע שהוא יעשה פרס, הוא יראה את השינוי, והוא ידע לעשות את הפק הנכון. אותו דבר ל-unpack. לא זוכר אם יש דוגמה עם unpack. כן, יש דוגמה עם unpack. לדוגמה, יש לי איזה משהו בינארי שהבאתי מהזיכרון או קראתי מקובץ. לדוגמה, זה גם משהו שהשתמשנו. לקחנו מבנה, רצינו מבנים שרצינו לדעת להדפיס אותם יפה. עכשיו, היו כל מיני דרכים. אחת מהדרכים שבחרנו זה לקחת את המבנה הזה ב-C, void כוכבית, לשפוך אותו בינארי לקובץ, אחר כך לקרוא אותו עם המודול הזה, אני רק צריך שמי שכותב יכתוב לי באיזושהי צורה מה השם של הסטרקצ'ר שיש בפנים, ואז אני עושה משהו כזה, get data from memory, זה בעצם כך, תקרא מקובץ את הדאטה הבינארי, תעשה לו unpack, תגיד לו מה השם של הסטרקצ'ר, foo במקרה הזה, ועכשיו אני יכול לגשת ל-foo, עשר פה דולר, דולר דאטה, ב-array, מקום מספר אחד, מקום השני, וזה מה שהוא ידפיס. אז ברגע שעשיתי לו unpack, הבינארי נכנס לתוך ההש, אני יכול לגשת אליו כמו כאילו סטרקצ'ר של C, בעצם הש פר, או אם אני רוצה פשוט להדפיס אותו בדמפר, או בכל אחת מהצורות של דאמפינג שאתם אוהבים. כן, יש אקסקיוטבל, סקריפט, אני לא בדקתי, שבא יחד עם המודול הזה, שנקרא cc-config, והוא יודע לקרוא, אתם אומרים לו מה הקומפיילר שאתם עובדים מולו, והוא יודע לקרוא את כל הקונפיגורציה של המודול מהקומפיילר. כי כל קומפיילר יש את הדברים שלו, את הביג אנדיאן, ליטל אנדיאן, ואיזה אליימנט הוא עושה למה, לאיזה גדלים הוא עושה אליימנט, ואם הוא תומך בדבר הזה או בדבר ההוא, אז אתם לא צריכים לעשות את זה בעצמכם, אתם פשוט מפעילים את הכלי, והוא כותב קובץ קונפיגורציה, ואחר כך תקראו את הקובץ קונפיגורציה. להראות לכם דוגמה, לא על המתודות עוד בסוף, זה לא הכל, אבל זה הרוב. האופציות של קונפיגורציה שאפשר, אז אתם רואים, תומטת ל-define, מה שנותנים בשורת קומפילציה, מי שמכיר מינוס D גדולה, אפשר לתת לו כל מיני דיפיינים, גם דיפיינים של הקומפיילר. קומפיילר, כשאם לא מודעים, קומפיילר מגדיר לעצמו כל מיני דיפיינים בלתיים. ואז אם יש לכם בקוד אחרי זה if def, והקומפיילר לפעמים, השם של הקומפיילר שם שם, או אם הוא תומך באנסי גרסה כזאת וכזאת, הוא כבר מוציא מהקומפיילר את כל הדיפיינים, את הגרסת סטנדרט, את הנה, byte order, little endian, מה הגדלים של משתנים, כדי שאחר כך הוא ידע לכתוב בדיוק בפק ובאנפק. לא רק שם, אתם רואים עוד הרבה דברים, אתם לא צריכים להתעסק אם אתם מפעילים את ה-CC-Code. חזור. מתודות, נעבור עליהן ביעף, רק שתדעו את היכולות, קיימות. Size of, אחרי שעשיתם parse, או parse file, מה שראיתם, אתם יכולים להגיד לו size of, לתת לו שם של, שם של טיים, והוא יגיד לכם את ה-size of שלו. יכולים לבקש member, או offset off, הם אחד משלים של השני, אתם יכולים לתת לו offset בתוך structure, נגיד 50 בתים בתוך ה-structure, והוא יגיד לכם איזה שדה זה, הוא יגיד לכם זה השדה X, שהוא בעצם נמצא בתוך structure פנימי Y, שזה בעצם נמצא בתוך מערך במקום השלישי. בקיצור, הוא אומר לכם בדיוק בדיוק מה ה-offset הזה, או הפוך, member, אתם יכולים להגיד לו, אני רוצה לגשת לשדה X נקודה Y נקודה array במקום ה-50, והוא יגיד לכם מה ה-offset. Type of, נורמל שהוא יגיד לכם את ה-type, def או define, זאת אומרת, define אומר לכם אם הוא מוגדר, def נדמה לי זה מקרו, אתם תיתנו לו את השם של המקרו, והוא ייתן לכם את הערך שעומד מאחורי המקרו. כל אלו, כן, אלה שכתוב names, זה אלה שנותנים לכם רשימה של כל הטייפים מהסוג הזה, זאת אומרת, אם זה in, abstract, union, type, def, מקרו, קומפאונד, שקומפאונד נדמה לי זה אינאם או
טייטס, נדמה לי. אז קומפאונד כולל את שניהם. אז אלה עם המילה name נותנים לכם את כל האינאמים, או את כל הספק, או את כל ה-union, או את כל הטייטס, או את כל המאקרואים. אם אתם רוצים לגשת למישהו ספציפי, אתם צריכים לדעת מה הוא, כמו את דרך הטייפ-אוף, ואז אתם יודעים מה הוא, אתם יודעים שהוא אינאם, אתם אומרים, אוקיי, תן לי את ההגדרה של האינאם שלו, של הספרק, של היוניון, מקרו, קומפאונד. טוב, אז את זה הסברתי. והסברתי לכם. מה שכתוב בדבר ראשון זה גם, סתם, אנחנו מקבלים, אמרתי, אלפי שורות מהמבדת של אדרפיין, ומישהו רוצה עכשיו פה כאילו מקרו, רוצה לדעת מה הערך שלו. סתם, כי הוא קיבל, הוא ראה את הקוד והוא קיבל איזשהו core file או לא יודע מה, והוא רוצה לדעת אוקיי, מה הערך שעומד מאחורי הדיפיין הזה, אז במקום ללכת לעשות עבודה של קומפיילר, אז משתמשים במודול לפתח את המקרו, למקרו לפעמים גם רקורסיבי, מקרו של מקרו של מקרו, כל הדברים אחרים. שאלות? ואיך בעצם דאטה עוברת מ-C, מ-C או C++ קוד ל-Perl? איך מעבירים את הדאטה עצמה? דאטה, אז אתה מביא אותו, נגיד כתבת אותו לקובץ, או אתה שולח את זה באיזה דרך אחרת, דרך של תקשורת. איפה שהיה את הדוגמאות של... עם ה-From Memory, כן. אתה מביא את זה מאיזשהו מקום. מאיפה? עניין שלך. כתבת, עשית דאמפ של ה-C. עשית דאמפ לקובץ, אז יש לך את זה בקובץ, אתה רוצה לשלוח את זה ב-TCP, כל דרך שלך, כלומר. זה לא, אתה בעצם לא מתלנקג' עם קוד C++. זה שכתבת את המודול, מה שהוא מספר בהיסטוריה, שהוא עבד עם אמבדד, עם איזה מוצר אמבדד, והוא צריך כן לתקשר איתו בינארית. ובעצם הוא כתב את המודול, כמו הסיפור עם לארי וול, הוא מתעצל כל פעם לכתוב בעצמו וזה, אז הוא כתב כבר מודול שעושה את העבודה. אז זה הרעיון שלו, ששם הוא כן תקשר בינארית, הוא שלח את זה עם TCP או לא יודע איך הוא שלח, ואז הוא קיבל משהו בינארי, פתח אותו והתביס או משהו רצה. איך עם פרסינג של הדאטה סטרקצ'רס גדולים, מורכבים, טריז למיניהם, לא יודע, לינקד ליסט, כל הדברים? לא, לינק ליסט אתה מדבר על משהו שקורא לך ברנטיים. אתה יכול להגדיר פה סטרקצ'ר שהוא מייצג מבחינתך רשימה מקושרת, אבל אתה יודע, אתה רואה שם רק את הפרסט או משהו כזה, ואז אתה יכול לשאול אותו, אתה יכול ברנטיים לבוא להגיד לו, אם זה מערך, אז אתה כן יכול להגיד לו, כמו שראינו, הנה, מערך תן לי את האיבר השני, אתה יכול, אבל אם זה, אתה יודע, זה ה-C++, יש לך פה, מבנה של STL, אתה לא יכול. אם זה מערך, כן, אתה יכול לגשת לדברים. כן. אם אני לוקח הנוד הראשון של הליסט למשל, ויש שם אחד האנטריס שלו, זה בטח הפוינטר למשהו. אני יכול לעשות, הוא יכול להוביל אותי ל... כן, אז אתה צריך לכתוב את האפליקציה בפר, לא יודע אם אתה תרצה, אבל אתה יכול? כן. אם זה אתה יכול. בעצם משתמשים בזה בתור כלי לדיאגנוסטיקה. זה לא דיאגנוסטיקה, הוא כותב לנו אלפי, במקרה של ה-Backward Compatibility, הוא כותב לנו XML של אלפי, בין עשרות למאות אלפי שורות קוד, שורות XML, שאומרות לנו ברנטיים, קיבלתי מאמבדד בגרסה כזאת, איך אני ממיר, מה אני עושה לכל שדה, איך אני ממיר אותו כדי להפוך אותו לסופרסט שאנחנו מכירים אותו באפליקציה. זה לא דיאגנוסטיקה. גם בנושא של ה-Big Little Endian, אתה מקבל XML, מה זה XML או משהו? לא, XML שאנחנו בונים בזמן הבילד, לא דיאגנוסטיקה, אנחנו עושים איזה פרוססינג על ההדר פייל שלהם בזמן הבילד, שיוצר לנו קובץ, נניח XML, שאומר לנו, אוקיי, איך לעבור מגרסה מסוימת של ההדר פייל שלהם, קיבלנו לגרסה שלנו, שזה בעצם הגרסה האחרונה שלהם, זה סופר סיפור. וקודם היינו את הביג וליטלנדיאן, שאמרנו אותו דבר, כל אופסט אצלם, האם להמיר אותו או לא להמיר אותו, השתמשנו בזה ברנטיים, זה נוצר בזמן הבילד, ואנחנו מתפשים בזה ברנטיים. האם זה מודול הזה שימושי, אם אני רוצה להקטין את הגודל של דאטה סטרקצ'ר, שאני יוצר דאטה סטרקצ'ר מוכתבים בפרל, הם תופסים להמון זיכרון, ו... לא. זה לא יעזור לי בקטע. אתה יכול להשתמש בפק בכלל. כן. בלי קשר למודול, אתה יכול להשתמש בפק. בשביל להקטין את הגודל של הזיכרון? לא. כי
סתם סטרינג בפרל, תופס ככה עם עוד כל מיני דברים, ואם אתה עושה לו פק, בסוף הוא נהיה כמו סטרינג בסי, הוא נהיה מאוד קל. אגב, הזכרתי C++, אם יש לכם קבצים של C++, ואתם רוצים לעבוד עם זה, ההצעה שלי, כי במקרה שלנו, אנו קצת הוקרה בטעות או לא בטעות header files שלנו, אז מה עשינו כדי להתמודד עם זה, אז פשוט להחליף כל מיני, אם הוא מגיע לאזורים ממש שיש שם טמפלטים ודברים של C++ שמאוד רחוקים מ-C, הוא לא יודע לאכול את זה. אם זה סתם כתוב לכם class במקום struct, תריצו קודם איזה סקריפט פרל שמסדר לכם רק כדי שהוא יהיה מרוצה, או שתקראו ותשנו בזיכרון, ואז תקראו בכל לפרס פייל, לפרס, שמקבל את הטקסט ששיניתם, ואז מבחינתו זה C, הוא יעשה את העבודה. אתם ניסיתם לפתור את הבעיות האלה עם אקסס ישירות לכתוב C שמתממשך לתוך הפרל? לא בעזרת המודול, ממש לכתוב אקסס פיילס שמתרגם. זה היה מסובך, התחלתי את זה בהתחלה, זה היה מסובך. צריך לתמוך בכל מיני דברים. אמרתי לך, עשרות קבצים עם אלפי שורות קוד של אמבדד, שאני לא אחראי עליהם, הם כותבים בקונבנציות שלהם, וזה לא הסתדר עם אקסס. התחלתי בהתחלה. אבל גם רצינו יותר, פה זה לא דברים לרנטיים, אקסס זה יותר לרנטיים. אתה רוצה באמת להתממשק עם C ברנטיים. פה אני לא רוצה, אני רוצה להריץ סקריפט שידע לקרוא פאסים של header files, ואז מזה נגיד אחר כך עם ה-pack או עם ה-unpack אני לא צריך לכתוב לו הרבה דברים, הוא כבר יודע אותם. לא רציתי באמת ברנטיים לקרוא לקוד C מפרק. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה.